פרשת ויאמר שאנחנו אומרים כל יום בתפילה, אומרת לנו לא לתור אחרי ליבנו ואחרי עינינו, אלא וראיתם אותו, לדעת, להסתכל בנוכחות השם בכל מקום. גם אם אתה רואה צבע תכלת, אתה עושה את החשבון, זה נוכחות השם. תכלת דומה לים, ים לרוקיע, רקיע לכיסא הכבוד. זה המצווה, לראות אותו כל הזמן. כנגד מה זה נאמר? ודאי כנגד עריות, אבל עיקר הציווי הזה נאמר בפרשת שלח. שם נאמר שעל המרגלים, שהם באו לארץ, הם רואים את הענקים, והם נקראים תרים את הארץ. והם רואים את הענקים ונבהלים, ואומרים, וואה, מה נעשה? טוב, נוותר על ארץ ישראל. אומר להם, משה רבנו, אומר להם, הקדוש ברוך הוא, אל תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. וראיתם אותו, תראו את הקדוש ברוך הוא, איך הוא עזר לעם ישראל ביציאת מצרים. הוא יעזור לכם גם בכיבוש הארץ. זאת הסיבה שבגללה אנחנו אומרים שאסור להפריש בין ויומר לבין אמת ויציב. זה לא נקרא בין הפרקים, זה נקרא כמו פרק אחד. למה כמו פרק אחד? כי מה שכתוב באמת ויציב, זה בדיוק מה שנאמר למרגלים. מי שהוציא אתכם ממצרים, הוא גם יעזור לכם לכבוש את הארץ. זה אותו אלוקים. ובאמת ויציב אנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא, שהוא אתה הראשון ואתה האחרון. ואתה, הדברים שלך נאמנים ונחמדים לעד ולעולמי עולמים. מה שהיה, אותו דבר, אותה הבטחה שהבטחת לאברהם אבינו, מכוחה הוצאת אותו ממצרים, אותה הבטחה מובילה אותנו תמיד, גם בכניסה לארץ, גם אז, גם היום. אמת שאתה הוא השם אלוהינו ולאבותינו, מלכנו, מלך אבותינו, גואלנו, גואל אבותינו. הכל זה בהמשכיות אחת, צריך לזכור אותה. ולכן אדם כל פעם שיש לו איזושהי חולשה בהבנה שאנחנו יכולים לגבור על כל אויבינו ושונאינו, בין אם זה ערביי ישראל, בין אם זה ערביי עזה או יהודה ושומרון, או איראן או מאן דהוא אחר, יסתכל בציצית, יקבל אומץ וינצח.